סלט גזר קטן, חמוד וחריפצ'יק, שילך ביחד עם הדגים שעשיתי ממקודם. טוב, אני קודם כל מסיימת לחתוך את הגזר שלי לגפרורים. עכשיו זה נורא פשוט. לתוך הגפרורים האלה של הגזר, אני מוסיפה פלפל גם ירוק, גם אדום, חריף. ואני ארבב לי קצת רוטב בקערית, שמן זית, מיץ מחצי לימון, שום קטוש, בערך כף של דבש הוספתי, מלח ופלפל גם, אני ארבב רגע שהדבש יתערבב טוב ולא יישאר בתחתית, ועל הסלט, ואת כל הגזר החמצמץ חריף מתקתק שומי, מלא טעמים טובים, פשוט ככה בקערה, זהו.